מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, ואימותינו הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, חן ולאה, ושכן שמור במקום הקדוש הזה, הוא יברך וישמור ויציל ויושיע את כל אחינו החטופים בעזה, זקנים, עוצרים, נשים וגברים, וטף נמצאים בצרה ובמצוקה, ונתונים עם כיסה וסכנה בשבי. הקדוש ברוך הוא השלכם במקום הזה, ימלא רחמים עליהם, לקיימם ולחזקם, להחיות רוחם ותקוותם, להציל ממסגי נפשם, להוציאם מצרה לרווחה משעבוד יגאולה, ולתקצועים שבה משטח אדוני רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויזכו כולם לשוב במהרה לביתם בריאים ושלמים לחיים ושלום, על ידי הכנעת אויב והשמדתו, מתוך הרמת קרן ישראל לכבוד שמיים, ויקוים בהם הכתוב לחוות ונשברי לב, לקרוא לשבויים דרור, ויקוים בהם הכתוב פדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון שמחה ישיגו ונצו יגון בהנחה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, ושכן שיהיה לכל הקדוש הזה, הוא יבש חיילי צבא ההגנה לישראל, המשטרה ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו ויראי אלוהינו, מן הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד עברה, ובכל מקום שהם נלחמים ביבשה, באוויר ובים ובמנהרות, ייתן אדוני את אויבינו עלינו נגדפים לפניהם. אמן. הקדוש ברוך הוא השוכן במקום הזה, ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה וצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאיהם תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון. ויקוים במכתוב וראו כל הלילה כי שם אדם יקרא עליך ויראו ממכה, ויקוים במכתוב ורדוף לבב ויסתירים ולשוב את תולדותם, ויקוים במכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם, לכן אתם קראינו אליכם להושיע אתכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, ואימותינו הקדושות והטהורות, כך הולך לרפא את כל הפצועים וכל החולים. ביניהם יוסף חיים בן יעל, צור בן דינה, דוד מיכאל בן חנה, יאיר בן זהבי, יאיר בן זהבי, אין הרפן עליהם, אין הרפן עליהם. אם אנחנו נחזקם, נחתם לפותם, נשלח להם רפואה שלנו, נשמור רפואת הנפש, ונשלח כל חולי ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.